כתוב לב חכם לימינו, לב כסיל לשמאלו. מה זה? מה, לחכם הלב בצד ימין? לכסיל הלב בצד שמאל? מה זה? לב נמצא ככה, לקראת האמצע של החזה, ככה, נוטה קצת לפה, זה המקום שאנחנו מקים על הלב. אז מה זה לב חכם לימינו, לב כסיל לשמאלו? אז יש בזה הרבה פירושים. אחד הפירושים הנפלאים זה שאנשים שלומדים גמרא, מה הם עושים? הם קוברים את עצמם. איך הם קוברים את עצמם? הם דואגים לייאש את עצמם. מה הם עושים? איך שהוא מתחיל את המסכת? מסכת שבת. קוף נון זין, 170, 57 דף. עכשיו ישר שהוא מתחיל בדף הראשון פה, הוא בדף ב' עמוד א'. אני רחש את כל זה, אני יודע. תראה איזה, תראה כמה רשי, כמה... אין מצב, אין מצב. זה לב כסיל לשמאלו. הכסיל תמיד מסתכל מצד שמאל. שמאלה, אה? זה שמאלה. לב חכם לימינו. הוא הגיע לדף חף, נכון? יש עוד הרבה. אבל מה מסתכל? תראה כמה הספקתי. ימינו. יא! כל זה עשיתי! אז אם עשית 20, אז עוד מה תעשה עוד 20, ועוד 20. ומה מורכב 157 אדם? לא 120 ועוד 20 ועוד 20. אדם שהולך עכשיו לירושלים. מה יפו פעמייך בנעלים בת נדיב. מה זה מה יפו פעמייך בנעלים? נעליים שלכם, אומרים חזל. אותם נעליים שאתם עולים איתם לרגל. מה זה? עומדות היו רגלינו שער ירושלים. איך עומדות היו רגלינו? צעד ועוד צעד ועוד צעד. אתם יודעים מה זה? זה לא כמו היום, אתה עולה לאוטו, 40 דקות, כביש 6 ירושלים. איזה כביש 6? אתה עולה על חמור, מגיע אחרי שבוע. שמע לך עצמות, אתם יודעים מה זה שבת על חמור? אתם יודעים מה זה? קל עצמותי תאמר לה, מחמוך, הכל זז. אתה יורד מהחמור, אתה מרגיש כל העצמות שלך מדברות. איך נגיע לירושלים? עוד צעד, ועוד צעד. תכלס, בסופו של דבר ירושלים מורכבת ממיליון צעדים. אבל כשעשית צעד אחד, כבר התקרבת צעד אחד לירושלים. אז תקל אחורה, התקרבת צעד אחד. אז מה אני אגיד? אומר המדרש, הכסיל הזה, הטיפש הזה, נכנס לבית המדרש. יא, אימא לי, כמה ספרים. את כל זה אני צריך לדעת. אני אומר לך, לא, זה ספרייה קטנה פה. זה ממש מעודד. את כל זה! נוח שלי, הרבה יותר מזה. מה, המדרש הטיפש הזה מה עושה? טוב, אני הולך, אין סיכוי שאני אדע את כל זה. הולך הביתה. אבל הפיקח הזה נכנס ואומר, מה אכפת לי מה יש בספרייה? אין לי אלא היום הזה, הרגע הזה, הדקה הזאת, והפסוק הזה.